מחקר. השיעור אליו ביקשת להאזין, יכן ברוץ. אינכם עוברים עכשיו לשידור. לסיום, נתקו את הקו, או הקיש ב-99 להקלטת כותרת. שלום וברוכה, גתמור נטיו. השלב כנזריכם נמצא לישייס וכנבויין שלהם אנטי דנוסי שי וטושר פגיל ונוחרון תומש כאן הסוגס עובר שי וטושר שגרת הסחמול משיג דיין יפי משנייס מגוש השמיים נולח מכיודיע דאב שרלתם ואיתם מדען המלך נזריכם נמצא להשפוס טויבס טויבל בשם הרגלם, שגיע דניון בעריכת ובצני שפייץ. נכת נגבין דון, אחי איזו בן המשרדוי, נכת נגבין ייד ניסן. כן זן, אז ייד ניסן, זו דיני פשע בסגודל, לסכסך מצרים במצרים, ומקם מצרים בבחריים. כן זן, עוד עושה תקע הקשר, דיני פינדון, דייטינג אמור הפסוכם, אז מן היינו, סגלו תהיה את הזכר למגן ציבזן, אופנית המסתום הזו פנשי ודון, דו פסק ויסא איני פנדין ודנאים פנדים אותם ממשך גבין דודין סלזן עבזרי לסך סך מצרים במצרים יסרוסקים פנים אבל בזו יברטוס אז אחי איזר אז אחי צבי של דברידוס איזר זה איש עזראי הזוירי אז צדו צבי שנאין צער וססרול דם לדבר צבי של זי דו לסך סך מצרים במצרים דו פיזר לרשום מנו אליהם בנו אלוהים אז גאי צזמן אז אבי סיגבון בזאי, בין סיגבון דלך כנויס את כל היידים, איס גבון בזאי זה מגבון צער את החשבי הרשמי תומן. שגעת הסך מול דריני פין אושר, דריני פין משנייס, עד איזה מסיגל אוף תיקן היסוד, עד אגן סתר פריך, ואין כאן עמוקם לערך. דוגמה הקלייניקאית, אז חנך נונגם צרדן פנלקן יעזו וישי סובי וסימו ודובק באישתו ואילו וסרחות נוח הנקידה אין דבו אילו וסרחות עזרה שזוקת למעשה שתי תדעו המצווה מבשורך אל תסר להם אפילו תום אחת ושולו מיינה צריך לגעת איז מבשורך אל תסר להם מכאן ראה אז עדיין בלב דרין יפי בו אילו וסרחות בלב תפילה נוח דמוחת מרד שנשנה זה חזך ואז בפרד דוני עצו לדו זה הרסך ודוסי נשכן גט בכלל אז היא קצוין גנראית, אבל אפילו אם פלצו וסיזיו, איז עדיין באוי לבוס הרכות, אז זה יתמפי חזל. ועד השוער שווי נפידים, ועל אינוי למאמנס, אופי הנבל, גייטל הסריק, אפילו באפרו, וזה יתשנחס את מתצוויתן, איז שתי תאוכת, אי חבושי הוא אלי שווי רישן. מכל שכים באמן. איז החבד אז אשפי את הגייטל הסריק, איז גזוגו ברמדים, ובסורך אל תסלם. is shat al beshoir shi do sain shoirish is ken zan adu kazan makhloik sfira shi mitan der rishonim in de mashmu asvoy lu sarechot az ra shi zukt at voy lu sarechot ber dor de kinder is ken zan adu zug ba no voy fun sidu kinder wo dem blab der kesha al dem uns vas tus at sicher gewen sie gegrischen al der yakud zukt amule tus do mas sut nasen shi kase gegrischen och nich so sie gegrischen shtay dak miladen ze khshget is asdu kinder bedach klar it zikhn shgemen kamas sot in zikhn gemen beged az igrish is dem situ im psokh al tsalen bim zeit voile bus rekh ot ze kinder aber der tander shayn ma voile bus rekh ot ze mit kinder der ramban at es bekhol mikr voile bus rekh ot iken zan as ze igrish na fil azoy ochet in afil azoy plaptor de mitz az afil azoy plaptor de mitz mit de kesher al amol aber kapunem situ kinder zikhn segmen ze igrishn in sicher sibla bekesh lo ilum wurd na viele studer seifer viele veröffnung so du seifer krisis it is noch a gab gewisse union aber bei ems blab der kesh lo ilum wurd und zuger der kiene welt in a viele of david doch es sich misbat a lucher ma so hat in der ringe finde mir so alte sanen in den finde ja wir gifer im hab der jesu mit gifer rein kann mukem lach in bachal was ein bisschen drin für sie gerischen אז באמן איז כן זן אפילו כמו וכמו כן זן זיו גרישן. אבל אמן כן דחום הפור ואבו. וריק ראין איפה זיו גרישן אילגה בדבה, וזי בעיר אינור שייך זיו גדוס. אבל אותם הוא זי למוש לי, אז אנחנו שגעת כאן יידי שחסן נקיימון, ידוס את זיו גרישן. את זיו גרישן דוס נשת ערה קובע, דוס זי קובע. אין כאן עמוקם לערך, דוס הרוסקים צרד דרך אגב,
Samen geht weiter im Suchen. Ist noch ein paar Kleinigkeiten, muss die Sache, muss man retten, sag mal von dem, in die Salach lefuna, wie jai tunem, wo du sie gesäude, sie gebärt, ob sie aber gleich nahit geseider, am Sadeich hat auf seine Salach lefuna, ja sich das Mannem, muss man geht mit der Eures, aber mit der Scheine nicht kastiere, wie jai tunem. Die Salach lefuna, er bringt daraus mehr drin in die Haare, wie jai tunem bringt daraus drin in die Haare. Ist ein paar Sachen, muss man retten, sag mal, bei einem bis mehr durch bei Echidisch, a viele Mensch fühlt sich schon in der Größe eures, ich sage euch, lefuna, wo man wini, kabiyuch, lot sich nicht gedacht, kann hilf, kabiyuch, in jüne Jüdischkeit, wo sie do abchir, hat sich kind allein einzugeben, aber er darf auch beten hilf. A viele der, wo so hat abchir, wo ja, ich tue ihm, darf beten hilf. Mit kolschke ins, wo sie so ein Kemat nicht kann abchir, aber Adam darf beten, das sagt mehr hilf. Noch eine Sache, du, ich sage euch, lefuna, wo ja, ich tue ihm, also viele, wo man wini, wo sie gewinnt, bederich, zahde, geuze, wo kein Spruch mehr kein, aber in der Indien von der Gehille darf er auch sein Atomim natürlich auch scharmischen. Die Indien von der Gehille ist dort Zeit, was nur der Eibischdrücke war, und viele der Zeit, die tut er auch scharmischen. In diesem Schritt hat er Sachmul, wo der Baal Shem Tova gesucht, Anuchala Asuges bin Chanare nach Gleib. A viele ist Salach Lefuna, das ist der erste Asuges, aber wer ja ist Tumim. Du sagst, was der größte Zeit, der Ruse Eulam, wo der größte Mensch kann nicht verstehen. Alle mal darf man wissen, man darf nicht verstehen. Du sagst, was man probieren zu verstehen, aber man darf wissen, man darf nicht verstehen. Man darf Gleib. In der Baal Shem Tov gesucht, dass du ein Jeder kommt an und bringt er auf, wo es erhört jeden Tag Teure, loyal an deinem Malach, loyal an deinem Surof, elu an deinem Kudish Buch, ich bin heute bei Atzmoy. Ich finde deswegen doch, dass um jede Rege, Rach, mich um ein, es an Schfallen in die Jete, lenik mit der Teume Rabbe. Es ist alles, ob China viele Salach lefuna, ich umkim zu der ersten Tage, wo ja ein Tumem, geseider, auf der Beten Ilf. In geseider Tumem, der eine von Unhof, wo sie da wissen, Geseider von der Allergrößer, wie das Hashem er tun und Jesus finden. Er da wissen, dass er noch ein Schung geben. In Geseider darf er wissen, Geseider darf er wissen, dass er davon reicht von Schumann. In der Warte, dass du die Ingen von Male Pune, Male Uche, als du Sachen, wo sie dort immer viel nicht trachten, wo sie gewinnen Vater werden, die muss sie sagen später. In der Ingen, es wird schon gerät, in der Arba Parshis, selbst wenn doch der Arba Parshis steht, קדש וויקה ויחו, ודורט ורד אמן, דריני פי קדיש אז בחור, דריני פי יציס מצרים, דריני פי בגעתו לבינכו. אין שמה בויים שמויה. יציפה שניים פעבו שמה בויים שמויה, אין איש גניקה ששתיית אין דתפילן, נו מדף, סמדף זוג נוחת, אין סיניש גניקה מזוג תוסין דפרים, מדף זוג בנח תוחת. אין קדש וויקה ויחו, דף מנשוג, סיגניקה ששתיית. ועל דתוירו דרגי מחתם, דלזיין החיליק ציש, אין די צווי פרשיס, אין די צווי פרשיס, אז בל תכלס פינציאס מצרים תכנור אמינה, דה תכלס ישמע בו עם שמועה. דפר דתור דרג גמחת החיליק ציביס נדוס דה תכלס. ידוסי נשגניק במאס, ידוסי בדיברוך, ידוסי נשגניק דפריס, דו זם בשוח ברוך ויפקמחו, ינסות גביס זמן דווקא, ציביס נדוס דה תכלס. יציאס מצרים מטלס ובדנקידיס, אונסיקים מצי אמינה, אונסיקים מצי דבחינף ישמע בו עם שמועה. Zu der Beginn von allem Malchus Shemaim, in sie das Mia Semsa und später zu der Beginn von allem Mitzes. In a viele Schabes, das man darf nicht ganz finden, aber so ein Schmack bei mir schon mal darf man alle mal. Du sagst auch, was man kennt, sich nicht heraus rein von ihm. אני שתי תקד עוד אמרו שביגעתו לבין חום שגרת עסק מול פינים ואבל זה עושה השם לי אז אני שגני כאן ברינק תרן אין כאן דאמינה נו דאביס אין דאמינה דף מחייב זן דו זאת אנחנו ניבר עם פרנקין דאר דאמינה זה מחייב דייס עשתו בשפע עוד דברת אם את נצאוזגים לפי מצרים וזו אתה מטור את נצאוזגים מסתם את נצאוזגים מסתם פי מצרים באוויר זה, באוויר שהקיים מצווי סוף כגון פייסח מצו אמור את נצאוזגים לפי מצרים נצאו את הפסק לביס המטור ולתום עונש אופן גרונש ונדה מיני. דוס הזוי מגרד פירם ואידי מויס אוירו ושמחו וסוסם ויקור, תשן דחזל, אוירו זה תוירו ושמחו זה יומטר, וסוסם זה מילה ויקור זה תפיל, ועל די ססגרון הולכתי קדוסות הפסד אכפה בודרי בשתות נסגורלפן. באוויר שהקיים מצווי סוף. הם זוג נביס לדבר תרדו, אני איך נוגעים לצרדן, שתהיידו רשע זוג, אינטסנטה זך,
Rasch sucht im Maite Wusoi, verwusstum und scharosgen banach mit se tinkl und darf noch gehen, wenn sie lichtig. Im Maite Wusoi, mit einer Achais, mit einer Listim. Weil banach kennen sie Achais in Listim. In Teus versucht eine andere Sache, Teus versucht mit einer Pchusim. Weil alle gehen doch du, otische Tinz in der Masikim, weil es sind doch gewinn, alle Menschen, wo der Masikim am Möhrer für sei. Ihr du, der Schale, wo ist der Schale gewinn, Rasch sucht Achais und Listim. In Teus versucht ein anderes Problem, Pchusim, als du Beures. אמור לגצת נפלג זם בוירס, אין עשי טינקל כן אני שוב פס נובדם. איבוס דינגן זכר שמטויספס. נו, ומזה את הגנצר עניין עם טויספס, הטויספס גאי את היועצל, אז לא יודעים יקון סודם בחטוי וייצי בחטוי, אמרת פינת הרוס גן פשטי ונרנגן אשתי, וייצי בחטוי ודפשט ונגאי את הרוס פשטי בנטרווינגס. איז מיילי ונגאי את הרוס איז הנחשטות. כן זן, אז הגאי את השתי קצת ונחשטות. אין שטוט דא חשטוט קא פרובלעם פיר חייז וליסטים, אבער דא פאר מיזוג טויס פיס מיט נאר פרוסים, וואס דוס דא פרובלעם אין שטוט דאכט. אבער ראש בראש שטעלט דא וועג דא דיג מע אנדערש. אז אים פיגרט נכט מאריחס, קדא יצ פיימ פון דא קאש פון רוסי שטייט קוידע מי קונס בחתוי, אין שפטער ווי יצ בחתוי. איז מאכט ראש אנדערע חשם, אמרט נישט ווען גייט דא רוס אין דא וועגס, נאר ווען ריש אין דא וועגס. נאר יקונס למולן. איז יקונס למולן. איש פייטר ונראית הרוס, איקים תוס, אז מראית הגנצ צעת דוס אוזון שטוט, ועל דמולן דוס אוזון שטוט. איז מיילה דאפ פנשום כמי ציפחוסים, ועל צידו עסך, ועל זו עסך בסר, חייס וליסטים, ועל הדוחש שטוט. זו דגמור עבד. מי סווי, חדו ברינגן אנדר ברייס, מי סווי מלושם ברינגן. שטייטים פוסיק, איכוי בויקר, איזרח שמש. אז פשט זה פשט ומשיך, את כימן את לך תגבלנס, את אנטי זה הבחין לפי חשכס, משיח את כימן את לך תגרנס, את עזוי בי סיבר דה זריחה, אז את ואין לך תגרר לחיים. על מה אור ימומי? אבל זה איזה חז אור מיד, אור בויקה, זה גאי צזמן, זה איסטה, ואין שישתה את אור מיינת מבויקה. זוג דיגמור, על מייסט מזרח זוג. אין פה דיגמור, מי כסיב שישתה את אור בויקה, שתה את איכר בויקה כסיב, הוא חכומה. יכול להיות בויקה בוי למה זה, זוג תקן, אין זריחה שם של הצדיק, אם לא ילמה בו. אור מיינת מניש אור, ודוס איז בויקר, נאי, אור בויקר מיינט מדליכטיקה את פין דה בויקר, אבל בויקר כן זה המסי נשליכטיק, בויקר כן זה פין דה לוס מסי נוח נשליכטיק, דה בן ורד האור פין דה בויקר, דוס ורד שפטה ברנץ. אמא זה אם זה רשי מסבר, או זה טויס וסי מסבר. זוגת רש, רש זוגת, יחור בויקר, אשתם אשמנו דה שם דוברי, ברוך הקום הדובית, יחור זה דיין בויקר, כאן יזכן של הצדיקים שיעצם הפלוסן לא ילמרו. מיקסיב אור בויקר דיין שמדובר ונאי מאור בויקר בחי ניזר שמש איך הבויקר קצים ואין זה שמדור אלא כמר של בויקר ניזר שמש כשמאס חילה בויקר לו יבואי למזל וכוי שרבוף לבלו יש השחר נויגה כזריך יש השמש של עכשיו תהיו יש שבל הצדיק מלוס את לובוי לפי שיהי אור החם גוד למועיד ואפילה לא עושה שחר שלו יהיו כאן יש החם של עכשיו זה פשט הזוי איך אור בויקר עירה של אינט אבן זה אי פתון צישן עד הרוף מבויקר זה יתמנס נוכנש בעצם בין אי פתון צישן עד הרוף מבויקר ברנלוס למעשה אם מציע זה פנחגונש אבל למעשה דף מגלי מוס דאמס הסייבת שלנו צישנה. ועשיגי ציביס לך ואייס אבא עסקו לקמוס אפילו נג'ן. איזי חוי רבוי כבי סייבת שלנו צישנה. איזו קטת דמת ומשיך את קימן בדעלוס את שוני זן הזוי בדנץ. בעל בדנץ את שזן עשה חליכטיגה. איך חוי רבוי כבי דמת סנטי גצעת נינוח טינקל. איזי זך שמש דמת את שן דמת זן הזוי בדזריך. ועל דאור החם הוא את זן גור גרויס. בכלל את זן דאור הלבון את זן כאור החמו, אם דאור החמו אליין את זן עסק שטר כפנמת. דרם עשיתו זה הגביס השלב, אבל שזן הגביס השלב שפייטו וזה שמחלן שאוספן דאור החמו, וזה שאת באור ולא יהיה לך השמש לא הריונום, מזויך זן צד האור פן אלוקי סן סוף, ותשלח נונקים אצל השמש וירח. אבל עשו שלבים, עשו שלבים מדגיעידה, עשו אפילו הגביס השלב וסנח אוילם כמנוג הנוהג, אם מתרדף נונקים אצל דאור החמו, אבל דאור החמו אליין את זן עסק גרסם. איזה סיש תמה זה המושל, יחר בויקר, איזרח שמש, עזוי וידה זריחה, דפשט, עזוי וסיגבי טינק לסברת לכתיק, מושיך את כימן את לכתיק ומפר את חיל, מזוי חזה מאפה אלו לא ירגוד, נאמר אדם מציע סממה שהדאור החם הוא את ואין שטרקה. איזה טויס וסגאי תביס לאנדרש, יחר בויקר בוי למזה, פרש רבי נתם, דייני עד חצי הים, כדמו יחר בפרק דום נשחת, דעת בובשו וסניקו בויקר. דר יוי מייסט הגנצן תוג, אבל בוי קבר תונגריף מביס חצוס. איז כאין זה יהיה תחיל הזריך עשה שמש דיין הנצח חם על הצדיק מלוס דווי, תויס וסגאי תביס לאנדרש. אז הוי בחצוס יגור לכתיק, ודנצת שזן הזוי לכתיק, אז הוי ביען בחצוס.
אז לגע תספס. איזנמאס איזו בו אילי ואילי דיבר לקים חיים, אז בדרלוס את שמזן הזו הליך תגזוי ודנץ, אם בדנץ את שמזן הזו הליך תגזוי בחצוס, אם בחצוס את זנוך הליך תגזוי. דו סעלס איזוס. מי סווי, ואיקו לקים לא אוריום, על מה אוי מומי? זה איזו חס אור האסיום. זה הסתכלו, זה אור האסיום. התברתם על זה, אין פה לגמור על זה, הוא חקומה. למה הריבו קוראים? ברתם הזה, דוסה רזח וסף מסך ביר, אלו מייעתו ולאחוי שקורו לילו, אז תאוך בן הזוג אז נמח שחיבו קורו לילו, והוא קיים אלו נדעת שסקחו ימומי. דגמו הזוג, דרם עשיז, בפשט את זה במלא נדחים, יש לרם פנזה, והיא כבר לקים לא יוים, אז אינדצת ודאור הרבט, עוד רעי בשתנו מגיעים תוק. ולחוי שך נדצת, ודחוי שך הרבט הדרייב שלנו מגיעים בנחת. יזכורו זה העניין יפיקרי השם, נדצת ודאור הרבט, אופננו מגיעים מיום. נדצת ודחוי שך הרבט, אופננו מגיעים ליל. למעשה, יזכור בסל שוור. אבל למעשה זה התמדוך, אז נדפרי, זה בסל שוור את הזוג הזה, אבל בדעלוס, אי זכשו יום, אם בדעלוס נוח נשליחתי, או בדרם סיסס, דאור הרבט שם. פבוס, אבל למה הריבו, אפילו אם מציע זה פנוח שעושה ליכטיק, אבל למה הריבו, זה אי פשנון סיבר ליכטיק. אפילו אם זה נסניש, ידעו סיכור יום. כוס לפשט, דו סי דייס ודגמור אמפות. ניש לזה אור אייס יום, אור אייס ליכטיק היית. נו לפשט תיז, מראית, אין דה צאטן, אין דה צאטן, ודה אור ארבט. ידעו סי פצחון, פים וסי למה הריבו, פים וסי אי פנצוור ליכטיק. אבל כן נשאו גם דו סי ואיקר לקים לאור יום ונסס ליכטיק. weil was sicher as find da los heißt schön im da los doch noch nicht richtig aber viel wenn es eigentlich schon uns richtig war das heißt nicht da ora ist hier nur da ora wenn da ora arbeit in viel wenn es noch nicht richtig aber selbst schon uns richtig war in der zeit ist schon hier du die gemur du kannst doch aber nicht weil über so das zu sagen aber wenn es eigentlich tun sie werden ding gleichen leider in du sie finde ich gehe ist doch nicht das weil arzt ist gekommen im moment wie sind das gekommen im dachtuk meine stimmt das nicht die kennst die jugend bepasst das bei kollegim lo yoin aloir de psat wenn sie lichtig weil a viele bei da los muss noch nicht lichtig als doch hat ja is eil mal was mis da sagen a viel wenn sie a viel wenn sie eifzen sie werden lichtig ich darf das sagen verkehrt doch da wenn sie eifzen sie werden tinklischen leilo in das doch nicht so weil bei der schkir wie sind sie da nein noch jung weil wir kennen so mit der maribel gab da auch so kommen אפילו בסי נוח נשליחתיק, סייבטון סיבר נליחתיק אי שיין. וגם בדלילו, נאי, ויבלת סי נוח נשאים מציא סטינקל, אייסטוס נוח נשלילו. אבל למה זה לגמור הביל נשוג נזוי, שבנגדים ולצדו בסר את הריצים. למה זה, ידעו הביס לשפר בוס אייס ואיקו לקים לא יהיה. מכן נשוג אז אין דזמם וסי ליחתיק איז יוים, אין דזמם וסי חוי שחיז לילו, הרי מיליון ופשטס פשט. אז זה יבין צמאס ברגמין, אבל אפילו אם זה נשא ליכטיק בדעלוס, וזה נוח נשא ליכטיק, אז תוך תיאוים. אז תזוג בגדים ולצא אייבטון סיבר נליכטיק, אז תזוג מפקר תוך, אתה מנסה אייבטון סיבר נטינק לזלילו, אינדו סטכניש לזה. ומה ידעו, אם היה לי שוור, דפוסי כשוור. ומה ידעו בלטמן בגדיו זוג, אז נאי, אז אור יוי מיינטמן, עד יוי מאות נוח עד נו מנוסה אסת אויר. ידגמו בין לחשוב לזה. זוג דגמו הזה. אלו חקומה. תורת פנשפינה קירי השם. דגמו הגיית ממפשט, אמרת מרדו קרי רחמון אלי נאויר פוק דה מיצווס דה ימומה וקרי רחמון אלי חשויך פוק דה מיצווס דה לילה סידו אז זך וסעייסט לכתיקת, לכתיקת איזה גביסה בריאה סידו אז גביסה בריאה וסעייסט חוישך דעדים שנראית הסחמון הדראי בשתו בשפן בעצם דער שטטוק בק למיקל קויל שפייטר ידו הסיידר פין בויפן פרוטי וסגמין דער שטטוק וסגמין דה צווי תוגבטו, וזרדנו שלנו דבורים הקיומים, זכם סגמין בשפן, אבל דרייבשת עצי גריפן שפטר גבין ציוויים, ארצי גייסן וסציטין. זו דרייבשת גריפן דברי ובסי סלכתיקאית, אין אתם גזוק ואין זה סטי ארבטן, דם צאצה ארבטן דו סיבטוק. אין שפטר תגריפן דברי ובסי סחוישך, אין אתם גזוק ואין דו סטי ארבטן, דם תף קיצה ארבטן דו סיבנחת. איזווהי קרולקים אין ישכן קרי השם, נורד גריפן. זוג דרשע הזה. אילו, רשע הקטן הזה. למה הריבו קורא יוים?
משו שמאס חילו ובא יור לאו שם דורי וקיים לו משמעת כמה יש את הברוכס עד שסקרו מימו מגדחסיד מעלו איזה שחו עד שסקרו מדעזר שאי דתקלו אילו תאר צור הקרר יכון ללנוער אי ואיקו לאו קרי השם היא תתאים משקור השם אור יוים אלו קור לי בריאה מאיר ושבור מועד מר טלווישה תבריאה מאיר דוס ארוך נזגזח דרייב שלו שחן כביוך לוסקין פין דאחסטה פלאצ מאויד מר טלווישה יפוג דמית צדים ומציווי לשמש ביום ולחוי שחציו לשמש בלילו קור ומיינטמן כמלך שקור לעבדה שיהיו ולפונוף דזו האקסטר הזך בסמרת תפידים אז מיילה דה דה אור איזה גביס בריאה או בהרוס את החוי שחה בריאה דה חוי שח פשטיים פושט המנשן אז בעד הרויר איז חוי שח מה את מנויר דו איך הרב מן החוי שח דה חוי שח דוסף נזיך עליי נתיר לך איז חוי שח דה אור דוסה בריאה או בדו זה את מניים אז דה חוי שח איזוך את הבריאה פרוס יריד שטייט יויצר אוירי בוירי חוישך, לחוישך זוך את הבריאה, פרוס תקי. אז כן זה נוף צבא יפנים, כן זה נוף אוריתם, אבל עבד את הפושט החוישך ניש כאן בריאה, או בסדו הספציאל לסורת חוישך הזה בסגבי חוישך עם מצרים, די סזיכר הבריאה. או בדו זה את מניין, אז אפילו את הפושט החוישך זוך את הבריאה, וי כן זה נוף פושט החוישך זוך הבריאה. אבל זה פשט פנימיז, ועל בעצם מדוח מלוי חלור את סקבוידן, אין דר אייבישטר דח אור אין סוף. איז מיילי ספקרת נתיר לך דו זן אור, פקרת דרכוי שלך זה גביס הצימצים, די ססלקן, דו זן הגביס האסטורי, הגביס הצימצים כדאי סלקן את זן חוי שלך. איז מיילי קים תקו זה הרגית, דרכוי שלך זיו הבריאה. נבוס דף מדאור הבריאה, דאור דו סטחיון נתיר לך, או דאור זוכת דר סורט אור, וסלקן המקבל זן, די סז הבריאה. אין אפילו את האור ושיבה סימאי בריאי שזה עושה גרויס האור וסנצורים שכאן הסוגנים איזוך הבריא אבל זה שנוח את הגביס הצימצים לגב בעין סופי שנדו סוח את הצימצים שתהי דובר מי סיבאי בוקאים לנר צצק רום ימומי דוקטויס וסמי מריד הפשיט אלא לגמור דצי דעת צצק רום ימומי מי שאתם מסכים למצוא פרק בית נגיד אתם מלא סשח היום מלכסי ואנחנו יסים ממלוכו מלא סשח אבל צצק רום ואים ובואי אלו נלאי נמיש מבואי מלוך מלוס ונעם מויך עד עצה זכרו מיום ולא יקרו שמה יקרו לתנו לדי פרק בממדי כנדקום הרבית ממשתי שכחם וכל כמה שני מזרח מדים מן ויקלמן דו מרוס עם שני חלקי מיל שלפי הנר שהוא גדל לתנאי עצה זכרו הם דיינו נדבקים עצה זכרו הם כדו מרוס ולא יקרו מגדל ונראים בים לא יקרו מקטן ונראים בלילה אלה בעינים פלוס הזכר הזך פנאה לפסיקים אז יום יספין דלו יסשח וביזן צסק החובם. אידייסוס מזה תגביס גמור הספס אנדרש, המכן שזוג נעז אדרנח טייפ צריך שנון פריאות, יזבגני מלמבייס ישקלוף עם וחק החובם. או בדוס זה הזכר הזך על כל הדייס, הביז צסק החובם איזיון. אין דר צד מזה תגמור המזלזוג נעז דו הזכר וסאוטן, הדרזוג נעז פארן צסק החובם משן לילו, יזבגני מלמבייס יש וחק החובם. או בדוס זה הדובר בורר הספין דעלוז ביז צסק החובם דוס איזיון. מה יסווה? אית ביז יצא מגן אופן פביר ציברן ירעייס אז אור מיינט יוים. אז ביז ישתה את אור מיינט מן יוים. מדרם זה זה, פרוז על אייסן אור נורמל ואייס מלילו אייס לילו, יוים אייס יוים. אור פשט ליכטיקה את חוישך, אית פשט חוישך. או בדור די אור מיינט הגביס זמן, אית אשר לבוס הזמן דוס מיינט. סידו, סידו הצד סידו נעשי מיינט בטוק, אבל בטוק איז ליכטיק. אבל זו הצעת זוג נעין, בטוק הם דוחריך מיועים, והי קוליקים לא יועים. נור בנח, תזלי לנישה זה בתם תזך, אם מביא לזה רד נפשיין אילושן, או פננו מהגיע מפת הנחת, אוי. אין דוס דה אמס, עזוי מפלק את החול הדייס, או בין דאר אמין הפנסי שגביסט. פרביר את מצברים הרייס. מה יש? על לי כל כוח ויור, על מאור אורתי, ועל דקחו במער בתוך בנחת, כוח ויור, זה פנזור בנחת, עזוי באמס, הסתקרו בנחת. או בדגמור הדו זוג תסיני שמיך חפיניהם, אבל מכן זוג האנדר לך, הוא חכומה. סמיית יש כוח ויור דקחובים בוסער בנחת וזבנחת אייסטור, וסמיית דקחובים בוסבלחתן, אבל לי כל כחובים מהמאירים. רק דגמור אלו מיית דקחוב מהמאיר מדי בוי שביך, שאין המאיר לא יבוי שביך, וכסיבה לי כל צבוב ידע בשפן, נשדף לא יבן דמי בשלן. אז אם זה יתפין דפייר, קשיר ידע בשפן, נשלו יבן דמי בשלן. הם פדגמור אילו כמה שמנות, או דקחו בנם האורי, למה שזו גבירה שמסבר, היא בכלל נשלו כמה מיסק פין כחובים שאין המהירים, אפילו סקליין האור, או בידר כוי חבות הגביס האור, אין סימאייר נגביס הפלץ. כחוב עם הנישקה סתם מזח, כחוב מחיץ פין דעיני פין דאור, ודו זה צריך לשעוד בפיל, או בדקחוב עם אותה דובר פנימי אוכת, והרציגה יצטם כחוב עם הזולס. ידר כוי חבים מסמל לפסגביס המזל, יסות הגביס הזך. אז הוא מראה את עש השמש לממשלת ביום ועש השמש לממשלת בלילו, חיץ פינדמוס ומחת לכתיג עוד סדור הפנימי וסגביס הממשולה.
sollte gewisse Surim, eine gewisse Anuge in Junim sigert zu der Schemisch, in Junim sigert zu der Levune, wo der Levune ist, hat sie sich der Eibstadt gewollt, Meifizan, Mefaizan, hat er gemacht, das Sach Kirchuvim. Wo der Kirchuvim, wenn ich das Tama sag, das ist Milliarden Sachen, das ist Masul, das ist eine ganze Anuge, wo das mir geben darf, kefa der Levune. Aber Kapunim, Chitz von der Masul, das ist viele bepascht, das ist Meier. In alle Kirchuvim sind Meier. Ich würde auch versuchen, Koech bei Eur. Na, aber wie kann man sagen, als der kleine Ohr, was man sieht bei der Kirchuvim, das heißt doch ein Ohr. Als einer macht dann Neder, die Schanum, von der Ohr, tun eine Schanum, aber viele von Eure sind Kirchuvim, aber viele sind nicht kein größer Ohr, das heißt doch ein Ohr. Le meinach kamin, ele noi dem Ohr des Namen, am noi dem Ohr, außer bei Eure sind Kirchuvim. Du drash u kamashn loilom kachum am irim koma bet kokash lachu shayn mir loy u denokot kher vor lav le mit kachum shayn mir de kol kachum yesh lo velek le mit mit ikwa shmein do kachum ko ev nafk min le noy dardu mino she u se boy mashal kachum tais es mi aykh de lush min ayud ein de lush na mikro aus din na lush min ayud ke dorin baer gavoy no mish kayud lein de reise ke vor kilo bin du mo lach lush min ayud deine adus da mush tamm mit zum Als Menschen riefen nicht nun da auf in der Kachubim V'or, ist er wade, wenn er sagt, noch in dem Nor, meint es nicht kein Eure von Kachubim. Weil er wade, wenn der Mensch macht dann nicht, dann meint er auch ein Luschen bin Ayudam. Aber dort wissen sie nicht klar, wo es der Luschen bin Ayudam ist, dort geht man durch den Metzies, aber der Metzies ist als Eure Kachubim, wo der Pusse gesucht, als Eure von der Kachubim, aber viele sagen, kleine Eure, heißt es auch ein Tor. Meist, weil steht in Pusse, in Mischlei, in Iev, lo Eure, juk im Rotzach, ich talun ni ve'ev, jön ibalai, lo ich agan auf. Der רוצח, פשס דפשט, אז הבטוג, אפילו איזה רוצח, איזה שודד, איזה רובר, אירות שכמור יצא גם בנה בפרסיה, אין אפילו תומר מצח קייגנשטיין ואת הארגנן, לא אירה אפילו סליחתי, כי הוא כמוצח, הגעית גם בנה אפילו בטוג, אפילו הרבייס מצח קייגנשטיין, אירות שכמור, יקטלו נבאבים. אבל בלילו, איך הגענו, בלילו, קים תרזי באגן אפשבו במחתרס וסורות מויר, ירוד אחן שכמויר, אבל לכתחילה, זה דף נשאר גנן, כן הבשני תשמח הזוי באגן, תשמח השתיל הרייט. אבל דוד ועוד שכמויר, איזה מיך אפיל את צער גנן. כן, זה אנו, תשאר, אם יצחי ספיידן, ועמול דו זה חיידן, הוא ספיל, קים תרונון, אז אפילו הרצה, איך השם ישמעייני, אז הוא כמצדי איתה תחתויני, אבל אוך את הארג את נובן המיז, ונרקן פופיר תזכ אוך משתת לזה ניש צער גנן. Er krank auf Geld, in der Kennung kommen bis zu ihrer Ziche, aber er probiert auch, dass sie das super. Ich kann dann aus dem Pschad, wo sie ihr sucht. Der Hunnen ist um mit der Kummer, weil er wie ich agane, weil er morgen um mich. Aber wenn kein Zunger so meint, dann wäre sie richtig. Aber ob er meint richtig, hat später gedacht, schnein, ich war heusch, wie ich agane. Als steht bei Leilu, ein und mei der Dua, wie Picho, wo sie steht, lo o, jukum rezeich, meint ein Batuk. Meint ich, wenn sie richtig meint, Batuk. Ich sehe es doch allemal, oh, ihr Mumi. Und für die Gemüse, wo es am Ucha Kuma. Du redest mir, du kommst mir so ein Psa-Luche. Ich pschete doch mir, sie kennen eure Dame, wo ich es kurz, er zeige ich, wenn ich dann erzähle, wenn ich schon. Wie mir sagt, ich kann mir, sie kennen Leilie, ich bin ich auch gar noch, wenn ich dann erzähle, wenn ich schon. Allein darf nur du sehr schwer zu verstehen, wir sehen bald die ganze Bier und Rasche mit Jesus und alles, aber allein ist schwer zu verstehen. Weil sov, sov, ob die Suchs bei Leilu, Ich weiß nicht, wieso ich das aufhören. Aber Thomas steht bei Leilu, in der Duba bei Picho, heißt Jom. Wie kannst du sagen, dass Leilu heißt Leilu, in der Duba bei Picho, was steht da, meint man nicht Jom, nur man meint Lichtigkeit. Das ist sehr schwer. Das muss man bald sehen. Aber Pune sagt Rasch also. Mit der Kummer bei Leilu, ich habe gerne, michlal, der Ohr, der Reiche, der Kuri Mumi, wo ich komme? Bei Jom, kesh oi, vred ruchem, oi lchim, oi mit Rezeich, bei ihm, mit ruchem, bei Oigon, ולא הייתי לסמו מוען. יבלילי ונאסך הגן הבלחת באתם בדיגנף. הוא חכום. בלתם הזה. דוקטר אשר זה. מה שנוסן נחתר רשיס על אבו במחתרס לאורגו, כדסים אם במחתרס ימוץ הגן הביק ומייס אין לדומים. אבל זה כלל אידוך, אז אבו לאורגו חשקם לאורגו. ידפנו דחבו ביסן צייר סתק אבו לאורגו חציניש. ידעתור את הווי גשטלט, אפילה הגן הבוסייס על אסבו במחתרס, וסלחור כמתון נשצר הגנן. Von deswegen ich suche der Teure, als er nennt die Cheshben, als Tom mit dem Pink Trappen, wird er argenen. Viele der Gane, Rabuba Machteres, hat auch die Aluche, die Dien von Abu Leorgach. Weil er nennt die Cheshben, als er kennt seine Pink Trappen, seine Off, ihm mit sich gegenstellen, in einer Ort, in der Ort, kann bei jetzt argenen.
אנו סורגת הרייש אפן דפוס אקזוקת לאויר יוקרם רצייר, דר ייחה גנו בטוג היית הארגנן, אבל בעצם אותו נשכן פרובלם צה ארגנן. איז ממייל איז אפילה הגנו וסבוב המחתר שתלתוך הווק דטויר, אז הרותוך הדגייד אף נבו לאורגוך אשכן לאורג. איז אפילה הגנו וסכים תמיד נחת מגמן אוכת הארגנן. אף מביסים זו איסי אנד, ולאנט איזה אפשר דמציאס ניש הזוי, אבל אמור לגבין דמציאס הזוי, אז אפילה הגנו וסכים בנחת נמת עוד שכן בייצ הארגנן, אין הורות הגייד אף נבו לאורגוך אשכן לאורג. ממייל איזוק תר הזוי. איז ון אידוס הזוי. ון זוג החוף הגנו ובופה מחתר, אז הזרות שכן בייצ הארגנן, אם ימי גינם שם מדף עם הארגן. מה שנוס נחתר רשיס על הבובה מחתרס לאורגוי, כדחסיב אם במחתרס ימוץ הגן וביקו מייס עין אדומים, תום עמוד גאר גדם גן ובובה מחתרס איז נשקשים פרובלם, פעל מתים כמי קטרגנם, ואין זוג יחוס, אם בור לכו הדובו כאור, שיבוע ליס כנפושס, דייני כל אודם חיץ מאב על הבני כיועצה בו שמקר בו שיהיה יאו ומועית. ידע מנש, אפילו אזין, אזין אותי שזוי לי פטטה, אזוי ועטטה אותי פקינט. פוס דתי והבריר ודראי בשתות האנגלית. אפילה אזין איז נשקלו. ידע זין, ידע עיינה, ון איז בור, מבור לך דובר כאור שיבור ליסקי נפושס. ון איז בור, כל אודם. חיץ מאב על הבן, אפילה אזין הפטטה, אזס עוד זין וסימיך נציקים מגם ונברנטת נשתיב, איזכר הזונן תנחש מהתום הדתת וצריך קייגנשטל, אותו נשכם פרובלים צערגנן, אפילה זנג, אותו נשכם פרובלים צערגנן, אפילה זנג ונתת. על כפונם הזו איזה מול גבין. איז ממייליס, איזכר הזקים תליס כנפושס. איז ממייליס הבגי דרבו לאורג וחשכם לאורג. ידע מנש, אפילה אזין הפטטה, מגן דתת הארגנן. ון איז נשבור, דו אי מול וסיכן אוכת, זה הנובס נשבור. ונתת כמת ארגנן והקינט, אף התת כמה שנשוגן הסיבור, אף סיכן זה, או בסך נשבור. אף התת כמה שנשוגן הסיבור, אז רמיכן צה ארגנן הקינט. ממילא, ידורת שניש בגי דבור, אם בבעל שניש בגי דבור, תורסם שניש ארגנן. דיין אם בור לחדור כדיין, אבל שער קלות ממוי בעלמו מנהוי מתיינג דלצל ממני מוויני, זו אי מודו לבורגוי, איזו רצאי חי וניתן רשיס לכל הכל איזם לסלס בעלמון, לסלס בעלמון, בנפשי של בובה מחתרס. יבלילו ימסף כדוך כלילו, כגון שאודו מייבו שיביך ורחם ולכו, ואם יסוי מתיינג דלצל מוינכו, אין אורגוך, יאי בנך קקנה, ולניתן אורגו, ובוך אמרים לבסנה דון דאבה לבן, אין נרג במחתרס. אפילו אבל אם מציא סיניש כמחלויקס, וסקלו גמור, סקלו גמור לסנהדרין, למעשה על נמנשן, אז זה משמיסן, אין פלץ וסיניש בורר, אבל הבן איז ניש בורר, איז אבל הבן איז אין הנרק במחתרס. מה אלי לרן דרש הזה? אי בלילה הזה ובנחת וסטינק למזית נשקלו, בלילה איז נשקלו, אבל הבן דו סנשקלו, עוד רדים פינה גנב, אבו במחתרס וסיזניש כלו רזקים תליס כנפושס עם איתור נשאר גנן. אם המתם גארגת זה חייב מיסה. או אם סגמים באסרו ואיידים זה חייב מיסה בדין היהודם. אם אני שזה בדין השומיים. אבל לא אויר דור תסזיכר הזו ידא אויר עזבו סזיכר רזקים תליס כנפושס. ודוסס בעל המנשן חיץ פינה ולבן. איז דורת, איז עוד רדים פינה רוצה יחם מגם ארגן. למה סדף מביסן עם פשט פוסי דוגמאו פאמפרט? סוף סוף עוד חיקנשטיין, חוישך, איבה חוישך ייחה גנב. אם ברגד זוג סבר לילו, איז חדיין מסתבר עד הדובר ואיפיך אופן לילו, דוס איז יום. איז אפילס יש תאית לאור, מיינט פן יש ליך תקאית ממיינט יום. אז תבוס זה פשד, זה זר הגרו זה קש. אבל זה פשד פדים וסטורס, למעשה ידעו מה שנגרד כאן הם אמרו, ידעו אשי נילוש. ועל הדוי משמיס. תום הזוג תר לילו, איזדעי פחות תגדיו זוג, יום. אין אוי מזוג תז אור מיינט איש יום, אור מיינט ליך תקייט, איזדח אשי נילוש. אשי נילוש נקים דרשן. אמרו לה דבר הגודה, אין אמרו לה דבר הלוכה. ידעו זוג תדו. בסגרך, אז ישתה את בלילו, תגדר שתן לי יום. ידעו אשי נילוש. או בדוסקים דרשן אין הפסק יביסר הלוכה. הדייזוס השתיית מתוארים במחתר סימוץ האגנוב, דוס איז נשת על המול, דוס דף מביסן, אם בור לך הדובר הזה במזונות. סינור בן סיבור לך הדובר. אם פשט ביסי נשבור לך הדובר, ודוסי אבא לבן וסי נשבור לך הדובר, תור מנה משאר גנן. וזו כתוב בסגרכת. דו איזדו השין אלושן.
weil auf den besten Fall mit aller scheine Maße, dass ich steht bei Leilu, ist dort gedacht stehen bei der Reiche, dort gedacht stehen bei Joim. Oy mir sucht azor meint man ich yom, oy mir sucht azor meint man lichtigkeit. I faru shtayt lo. Iz a shine lushen, was kim dar shen an der luche. Alle meine gadus de pshat fun. Es lo mzen toses. I pshit lo tan fush es kus, oy mir ri berivu, dai kru ba aber la ben mayr. Le mas toses geit mit andere zier, aber se nich kem mach leuke sin luche, no es not sin no de pshat, bus de pshat fun, bus de pshat fun de gemure. Aber mit zier sin nich kem mach leuke sin luche. Geit ze. da der stam av marach mal ben vel yagen im yam bnegde las el moin le kach le nit la tsil banash aber ke shi da be bir shel ori bu ke moich par ben soir de moich ba yis de tani im zochu le bashem she khiyulu bil va zochu el im bur ke shem she ani shul mi mo gai im lav al ta gai ba bal ben ve yid tani bur le shke shul mi mo khal ta gai moich be ben ala ze fer she gemur insan eden as gai ta ze de tsiyim de pshat fun de gemur de pshat fun pusik is anders Der Masse gein beide gein, auch drasch, auch teus, du sie klur gemurz, als bishar kolu dama viele ben aloab, is sicher, als er kim taliske nefushes im mega margen. A tate is nicht sicher, als er kim taliske nefushes, im turm nicht argen. Aber, avad is du amul am mega argen an a tate ochet, oi bemikre haze, weiss me sicher, als du alle juchuche sicher, als er joi kim en argen. In verkehrt ben aloab, darf me wissen sicher, als er nicht kim en argen. Du sie sicher da luches. Der Schala in Orbe so ihm setzt daran, der Pshat in die Gemurre mit dem Pusik do. Rasch hat das angesetzt, also wie man früher gelernt. In Teusel setzt das an anders. I pschiete lo dann auf Fusches Kuhuse, am Rett a Tate, darf man a Tate, dass du im Gein argen, dann darfst du wissen, sicher, beim Mikre Azeh, dann auf Fusches Kuhuse. Bringt die Bereits im Zohol, wa Shem Shechulu Bilwad, in Ibur, wa Kashem, wa Shem Shechulu, mima Chogai. הדיווי זכר במקרה הזה, הדוטטה, איז ניש גיט מתנזין. יפשט רניש נורי קימן דגלת, נורדו דופס החש במסורות אמפנט, דמנס מקסט ארגן הנפיל התאטורת. במלאב, הדביס ניש זכר הזה, ציקריק מתנזין, טורסטם יש ארגן. אם ביז דו פקרת, אם בור לכו שיש לשולם ממך, הקינד יש פקרת, דדס ויסן זכר הזה לב גיט מתנטטן, או אם דביס ניש זכר הזה לב גיט מתנטן, מקסטם יארגן. ידעים שנגרת על המעס אישית עזרה שמתויס וסעל על אלטן כלות זל בזך ועל דבר צפיירה שגמור וסנדרן ושאר לנו בזוי מזה סתם דודה פשט הם מגדים כן וקים את הגמור אלטן מייסי ויח שכי כוח ונשפה ואייב של אלפן לכן אונגרדן ציפייסה וסידף צזן אם זה זוי חזן לזכיס פיניילי גנוסי אושה פגיל בן אוכרון תלם זוי חזן צריך מדבק זן נלים מדם שנייס אם זה צורך הזן, צייעה לתקינים בו דמשנה הסברינג, אז אם שגיעת בעריכס ואין כאן עמוקם לעריך, דאי שזה אלף, אם זה צורך הזן, צייעה לי שיש. אינכם עוברים למצב שבו אתם מתחילים לחשוב שאתם יכולים לעשות את זה לבד.